אהלן, אז שוב אני, אבי אוסטפלד, הסרטון הזה הוא חלק שני של הסרטון איך כותבים תוכנית פשוטה לרובוט. אז אם עוד לא עשיתם את החלק הראשון, אני מציע שתעצרו ותתחילו משם. בשיעור הזה נכיר את החיישן האולטרסוני ונלמד להשתמש בפקודת ה-Weight, המתנה לחיישן. בדרך נלמד איך להוסיף פקודות באמצע התוכנית ועוד כל מיני טיפים כאלה ואחרים. אז הרובוט שלנו נחמד, הוא נוסע, עוצר ואפילו מדבר, אבל האמת היא שהוא לא ממש מתייחס לסביבה. בעזרת תוספת קטנה נוכל לגרום לו לנסוע בלי להפסיק ולעצור רק כשהוא מתקרב לקיר. בואו נרכיב לרובוט הזה חיישן אולטרה סוני, חיישן מרחק. שתי העיניים שלו שאתם רואים כאן הן לא באמת עיניים, אלא רמקול ומיקרופון. החיישן הזה מנצל את העובדה שאנחנו יודעים מהי המהירות בה נע הקול. קול בקוף, כן? אתם יכולים לחפש אחר כך קצת באינטרנט ולגלות בעצמכם מהי המהירות הזאת שהקול נע בה. החיישן שלנו עובד כמו עטלף, הוא שולח גלי קול באמצעות הרמקול שמותקן בתוכו. אם יש חפץ מול החיישן, גלי הקול פוגעים באותו החפץ וחוזרים לחיישן. זה כמו הד. כפי שהזכרתי, העין השנייה היא בעצם מיקרופון שמקשיב לאותם גלי קול שחוזרים אליו. החיישן שלנו מודד את הזמן שלוקח מרגע השמעת הקול ועד לרגע שבו הוא חזר אליו. מכיוון שהמהירות של הקול ידועה לנו, אז הוא מסוגל לחשב באופן די פשוט מהו המרחק של החפץ מהחיישן. מגניב, לא? אתם גם תתפלאו לגלות שהחשן הזה לא עושה רעש, וזה בגלל שתדר הקול שבו הוא משתמש הוא תדר גבוה, אולטרסוני, אלכוהולי. זהו תדר שהאוזן שלנו פשוט לא מסוגלת לשמוע, אבל המיקרופון של החשן מסוגל בהחלט. מכל אלה אנחנו יכולים כבר להבין שהחשן האולטרסוני בעצם מאפשר לנו לקבל את המרחק מהחפץ שעומד מולו. אז בואו נרכיב לנו את החיישן על הרובוט איכשהו. החיישן צריך להיות מופנה קדימה כמובן. אפשר לעשות למשל משהו כזה. החיישן צריך להיות מחובר ללבנה החכמה. שימו לב שללבנה יש שני צדדים של שקעים. בצד אחד יש שלושה שקעים, פורטים, שמסומנים באותיות A, B ו-C. הוא מיועד עבור המנועים והמנורות. זה לא הצד שאנחנו צריכים עכשיו. הצד השני הוא עבור החיישנים, ובו יש ארבעה פורטים שהם מוספרים מ-1 עד 4, 1, 2, 3, 4. אנחנו רוצים לחבר חיישן, ולכן זה הצד שמעניין אותנו עכשיו. בדרך כלל את החיישן האולטרסוני מחברים לפורט 4, אבל כאמור זה לא ממש חשוב, רק צריך לזכור לאן חיברנו אותו. זהו, נדאג שהכבל לא מפריע לפעולת הרובוט ונחזור לתוכנה כדי לשנות אותה בהתאם. אם כבר סגרתם את התוכנית שלנו מהפרק הראשון, אתם יכולים לטעון אותה חזרה. אם אתם זוכרים, שמרנו אותה. אפשר לעשות את זה בשתי צורות, כיוון שזו התוכנית האחרונה שסגרנו, היא בטח מופיעה כאן, ב-open recent programs, אז הנה מופיעה טסט אחת, אני לוחץ go ומקבל את התוכנית. אפשר גם כמובן לעשות את זה על ידי בחירה בתפריט של הפייל ואופן, ולמצוא את זה כאן. ואם איבדתם אותה בכלל ולא שמרתם אותה, גם לא נורא כל כך, אתם יכולים ממש בדקה אחת לייצר תוכנית חדשה כזאת, בסך הכל מדובר בשני בלוקים, אם אתם זוכרים. נבחר את הבלוק הראשון שלנו, בלוק ה-Move. ונשנה אותו. אם אתם זוכרים, בשיעור הקודם ביקשנו מהרובוט לנסוע למשך שלוש שניות כאן. הרובוט היה נוסע למשך שלוש שניות, עוצר, ואז עובר לפקודה הבאה. עכשיו נשנה את הפקודה כך שהרובוט תיסע ישר, בלי סוף. בלי סוף, Unlimited. במקרה כזה... הרובוט מפעיל את המנועים בהתאם, אבל לא מפסיק אותו ועובר מיד לביצוע הבלוק הבא בזמן שהמנועים ממשיכים להסתובב. אוקיי? זאת אומרת, המנועים מתחילים להסתובב והתוכנית ממשיכה אה, לבלוק הבא. היא לא מחכה לשום דבר. אנחנו נשנה גם את מהירות הנסיעה של הרובוט ל-75, מכאן, כדי שהרובוט ייסע קצת מהר יותר. עכשיו נוסיף בלוק חדש, בלוק ההמתנה. אתם זוכרים, יש פה כמה סרגילים, אנחנו החלטנו להשתמש כרגע בסרגל הפשוט של ה-common, אז בלוק ההמתנה הוא כאן, ושימו לב, כשאנחנו עומדים על הבלוק, אז נפתח לנו אה, עוד תפריט שמבקש מאיתנו לבחור עבור מה אנחנו מבקשים להמתין. כן? אנחנו נבקש להמתין עד שמשהו שקשור לחיישן האולטרסוני יתרחש. הנה, כאן. אתם יכולים לראות שכשאני עומד על, עם עכבר מעל זה, אז היה כתוב שם distance, מרחק. זה נכון, אנחנו רוצים להמתין עד שהחשן ידווח לנו על מרחק מסוים מחפץ כלשהו. אז בחרנו אותו ונוסיף אותנו בתוכנית שלנו מיד אחרי הבלוק של המוב. אבל רגע, לפני שאתם עושים, שימו לב, זה טיפ חשוב. כשמכניסים בלוק חדש בין בלוקים קיימים, גוררים את הבלוק פנימה, הנה כאן, אבל לא עוזבים, לא עוזבים עד שלא רואים שממש מתפנה מקום עבור הבלוק שלנו, כמו שאתם רואים שכבר קרה כאן. כאשר יש תוכנית ארוכה, זה יכול לפעמים לקחת כמה שניות, ואם תעזבו את לחצן העכבר לפני הזמן, לפני שמתפנה מקום, יכולים לקרוא כל מיני דברים לא נעימים, כמו ממש תקיעה מוחלטת של כל סביבת העבודה שלכם. אז בגלל זה סבלנות. הנה עכשיו אתם רואים מתפנה מקום, גררתי, ואני עוזב. מצוין. עכשיו אנחנו צריכים לקבוע את המיצדים, הפרמטרים לבלוק החדש שלנו. נעמוד על הבלוק ונסתכל למטה, לאזור הקונפיגורציה, התצורה שלו. זוכרים? כאן, בצד ימין, אנחנו צריכים להגדיר, להגיד לתוכנית באיזה פורט החיישן שלנו מחובר, לאיזה שקר הוא מחובר. מי שחיבר אותו בפורט אחר מאשר בפורט 4, הוא צריך לשנות כאן בהתאם. אנחנו חיברנו בפורט 4 ואין לנו מה לשנות. מתחת, כאן, אנחנו רוצים לקבוע מהו המרחק שמעניין אותנו, אבל קודם נשנה כך שהמידה תהיה בסנטימטרים ולא באינצ'ים. עכשיו אפשר להזיז את המכוון, כאן, למשל, 30 סנטימטר. כן, הנה 30. במקום זה אפשר גם לכתוב, כמו שכבר ראינו. לפעמים זה נוח יותר. שימו לב, אפשר לבקש מהבלוק שימתין עד שהמרחק יהיה קטן מהמרחק המצוין, או גדול מהמרחק המצוין. אנחנו כמובן נבחר ב... נו, במה נבחר? קטן או גדול? כמובן שקטן. כי אנחנו רוצים... שהרובוט ימשיך את הפעולה ויפסיק אותה כאשר המרחק הוא קטן מ-30 סנטימטר. אני אסביר את זה שוב. בזמן שהבלוק הזה גורם לתוכנית להמתין, הרובוט שלנו בעצם לא ממתין, הוא נוסע, בגלל שקיבל קודם פקודה לנסוע עד אין סוף, אתם זוכרים את זה? רק התוכנית שלנו ממתינה, אבל הרובוט נוסע. עד מתי? עד שהוא מתקרב לעצם כלשהו. מרחק שקטן מהמרחק שציינו כאן. זהו, מה יקרה לדעתכם עכשיו? התוכנית תתחיל, הרובוט יקבל הוראה להתחיל לנסוע ללא הגבלה ומיד לעבור לבלוק ההמתנה. בינתיים אני מזכיר שהוא ממשיך לנסוע. בלוק ההמתנה יחכה עד שהרובוט יגיע למרחק של 30 סנטימטר מהקיר, ואז, ואז מה יקרה לדעתכם? חשבו איתי, התוכנית תמשיך. הרובוט ידבר, אבל בינתיים, בינתיים הגלגלים ימשיכו לנסוע, והוא ימשיך ויתנגש בקיר. זה לא ממש מה שרצינו, וזה גם יכול להיות כואב לרובוט. לכן נוסיף פקודה למנועים לעצור את הנסיעה מיד כשההמתנה נגמרת. כלומר, כשהרובוט הגיע למרחק הרצוי מהקיר. נשתמש כמובן באותו בלוק מוב שכבר הכרנו. נוודא שהבלוק אכן פונה לפורטים של המנועים שלנו, הנה B ו-C, אלא שהפעם נציין לו שכיוון התנועה הוא לא קדימה וגם לא אחורה, אלא עצירה. עושים את זה כאן. זהו, בואו נסתכל שוב על התוכנית. סע ישר עד אינסוף, אמתן עד שהחיישן האולטרסוני מודיע שיש חפץ במרחק קטן מ-30 סנטימטר, הפסק את הנסיעה, אמור, גוד ג'וב, וזהו, נראה נפלא. טוב, אז בואו ננסה. קודם בואו נשמור את התוכנית שלנו, פייל, סייב, זה תמיד מומלץ לשמור. אני מזכיר שאפשר לעשות גם קונטרול S במקום התהליך הזה, וזה קל, תוך כדי עבודה, לעשות מדי פעם קונטרול S, לשמור את המצב שלנו. התוכנית לפעמים... הסביבה לפעמים קורסת וזה לא נעים כשפתאום אנחנו מגלים שלא שמרנו. אז עשינו, שמרנו את התוכנית ועכשיו מה שנותר לנו לעשות זה לחבר את הכבל קודם כל. ועכשיו להשתמש בכפתור הזה כאן, שלמדנו עליו כבר בשבוע הראשון, כדי לבצע הדרה, הנה קומפיילינג והורדה של התוצאה אל הרובוט, שמענו. Uh, זהו, אנחנו בעצם uh, מוכנים להפעלת הרובוט, התוכנית נמצאת בתוך הרובוט ואנחנו יכולים uh, להפעיל אותה. Uh, ננתק את הכבל, נשים את הרובוט על הרצפה ונפעיל. אני מזכיר, files, software files, שם התוכנית שלנו, טסט אחת אם אתם זוכרים, ו-run, לרוץ. זהו, הצלחנו. Um, אתם רואים, הרובוט שלנו עשה את מה שרצינו, הוא נסע, וכשהתקרב לקיר, הגיע ל-30 סנטימטר מהקיר, נעצר, ואמר גוד ג'וב. אתם, uh, אתם יכולים קצת לשחק עם הרובוט, עם הערכים שלו, uh, לשנות את המרחק מהקיר, uh, ואם uh, החלטתם שאתם מבינים הכל, אתם יכולים לעבור לשיעור הבא. אם יש לכם איזושהי בעיה, תמיד אפשר לשלוח לנו מייל, אנחנו כאן לרשותכם, נשמח לעזור להתראות.